ההופעה השנייה שלי, ever, ההופעה הראשונה הייתה בערב במה פתוחה, שאסף יצחקי הנחה, 4 דקות, וההופעה השנייה שלי הייתה שבועיים אחרי זה, חבר רשם אותי, הוא ראה כתבה בעיתון, הוא רשם אותי לפני 15 שנה, עוד היה גוגל כזה, לא העיתונים, והוא רשם אותי לתחרות סטנדאפ בצוותא, באיזה אולם כזה, אולם מלא, אולם כזה קטן בצוותא, בבניין של הזה, תחרות סטנדאפ, אני מגיע, הופעה שנייה ever, יש מאחוריי הופעה אחת, 4 דקות במה, שהייתה מוצלחת. אני מגיע, והייתה תחרות סטנדאפ, הופיעו, לא יודע, 10, הקהל קיבל ניירות, עם מתים, וניקד את הסטנדאפיסטים. סוף ההופעה עומדים, ארז שלם הנחה, אז הוא התחיל לצחוק מהעבודה, עומדים כל הסטנדאפיסטים, ועושים ניקוד, ומכריזים על המקום האחרון. זה לא הייתי אני הנבלות? וואו, לא ציפיתי לזה. אני עוד מחווה עם היד על המקום האחרון. וואו, זה הפתיע. טוב שלא עשיתי את הקטע הזה בתחילת ההופעה. איך אתם יודעים לבנות אדם? מכריזים על המקום האחרון, הוא מקבל חולצה, ומכריזים על המקום הראשון, וניצחתי. תקשיבו טוב, הופעה שנייה ever, יש בהיסטוריה שלי 9 דקות זמן במה, 4 דקות, ופה 5 דקות. זה הרקורד שלי, ולקחתי מקום ראשון, בראש זה כאילו, ומוזיקה כזה של ניצחונות, ונתנו לי חולצה, מקום ראשון, משהו נאמבר 1, ובקבוק למבדה, פרס. ואני באורות, אני אומר לכם ברמה, תקשיבו לי, בשלב שאני נורא מתרגש, והבטן מתהפכת לפני ההופעה, ומנסה לזכור את הקטעים וזה, בום, מקום ראשון, הופעה שנייה ever, כשהקודמת הייתה גם טובה, מקום ראשון, בקבוק למבדה, חולצה, אני הולך לשירותים, ארז שלם, תופס אותי, אומר לי, בונה, אתה מצחיק, אני אקח אותך איתי לחימומים, שמעו טוב, אני אומר, אני זוכר, אמרתי, מה זה, אנשים אומרים, איזה תחום קשה, לא מתקדם, מה זה, אני תוך שבוע עושה עוקף תחום, אחי, מקום, ארז שלם, הוא בערוץ 2, בצחוק, הוא לוקח אותי לחימומים, אני באורות, אני בטרפת, אני אומר, מה זה התחום הזה? ככה, אני זיינתי את התחום. יוצא מהשירותים, בינתיים כל הקהל יוצא מהשירותים, בא אל המנהל הצגה, מנהל אירוע, לוקח לי את החולצה, ואת הבקבוק, אומר לי, אני צריך את זה לשבוע הבא. הולך, אני נשאר לבד, נזכר שלא לקחתי מארז את הטלפון. ושם התחיל המסלול שלי להיות סטנדאפיסט.